ליל ראש השנה, בלילה הראשון אנחנו עושים קידוש, ואחרי זה אוכלים תפוח, טובלים תפוח בדבש, לסימן טוב, אוכלים רימון. אני מדבר לפי מנהג חב"ד, שאנחנו לא לוקחים ממש הרבה דברים לסימן, יש דברים מסוימים ובודדים. יהי רצון אומרים רק על התפוח, ואוכלים רימון, שירבו זכויותינו, וראש של דג, למי שיש לו. זה הדברים שאנחנו לוקחים באופן עקרוני. אז בא בן אדם ואומר, האם על הרימון, אם לא אכלתי רימון, בשבילי הוא פרי חדש, אני אברך עליו שהחיינו? אז מה התשובה? אני מברך עליו שהחיינו. למרות שעשיתי שהחיינו בברכת הקידוש, בכל זאת אני מברך שהחיינו על הפרי. כי כשאני אוכל את הפרי זה שהחיינו שהוא ברכת הנהנית. זה לא, אתה לא מברך על החג שהגיע, אתה מברך על הפרי שאתה אוכל, אז לכן אתה מברך שהחיינו גם על הרימון. עכשיו, יש דיון בפוסקים על מה לברך בורא פרי העץ. האם לברך בורא פרי העץ על התפוח, או לברך בורא פרי העץ על הרימון. כי לכאורה הרימון הוא משבעת המינים, הוא יותר חשוב. אבל בגלל שבראש השנה יש עניין מיוחד עם התפוח, אז לכן אנחנו מברכים את הבורא פרי העץ על התפוח. הוא קודם לשבעת המינים, כי הוא הופך בהגדרה שלו להיות חביב. לכן אנחנו לוקחים את התפוח, טובלים 3 פעמים בדבש, מברכים, ומיד אחרי זה, לפי מנהג חב"ד, אנחנו אומרים את היהי רצון. זאת אומרת, היהי רצון אומרים לא אחרי שהתחלתי לאכול, אלא לפני שהתחלתי לאכול. זה נחשב כאילו חלק מהברכה, זה לא הפסק בין הברכה לאכילה. אז אתה אומר בורא פרי העץ, יהי רצון מלפניך שתחדש עלינו שנה טובה ומתוקה, ואז אתה אוכל את התפוח, ואחרי זה אוכל את הרימון עם ברכת שהחיינו, אם בשבילך הוא פרי חדש. עכשיו, יש בלילה השני, בנוגע לקידוש בלילה השני, הרי האישה שהיא מדליקה נרות, היא מברכת שהחיינו, אוקיי? לכתחילה אבל נוהגים שיהיה לה או בגד חדש או פרי חדש. אם אין לה בגד חדש או פרי חדש, בכל זאת היא מברכת שהחיינו על הלילה השני, כמו הבעל תוקע, שבכל זאת הוא מברך שהחיינו ביום השני גם אם אין לו בגד חדש, אבל לכתחילה הוא לוקח בגד חדש. עכשיו פה האישה שואלת, מתי אני אדליק את הנרות? האם לחכות לבעל שיחזור מבית הכנסת, או שאני אדליק כבר לפני זה, ברגע שנכנס היום טוב השני? אז התשובה היא, זה מאוד תלוי. אם יש לך בגד חדש, את יכולה ללבוש את הבגד החדש מיד שנכנס היום טוב השני, ולהדליק ולברך. כי אז את שהחיינו שבהדלקת הנרות את פותרת עם הבגד החדש. אבל אם אין לך בגד חדש ואת מסתמכת על הפרי חדש שאוכלים, אז הפרי חדש בעיקרון הברכה היא על האכילה. למרות שמעיקר הדין היה אפשר לברך שהחיינו על הראייה, אבל האדמו"ר הזקן כותב שהמנהג הוא לדחות את הברכה ברכת שהחיינו על הפרי עד האכילה. עכשיו, אם ככה שאת מברכת שהחיינו על הפרי, אז ראוי שמתי תהיה הדלקת הנרות? לפני הקידוש. ולכן היא מחכה עד שהבעל חוזר מבית הכנסת, ואז עורכים את השולחן, מניחה את הפרי חדש ליד הנרות, שבשעה שהיא מברכת שהחיינו היא מסתכלת על הפרי חדש, ואז מיד אחרי הדלקת הנרות עושים את הקידוש, ומיד אחרי הקידוש אוכלים את הפרי חדש, כי זה המנהג בלילה השני. לא מחכים עם הפרי חדש עד אחרי נטילת ידיים, מיד אחרי הקידוש אוכלים את הפרי חדש, אוכלים ממנו כזית, מברכים ברכה האחרונה על הפרי, ורק אז ניגשים לנטילת ידיים. למה כל זה? כי הפרי חדש הוא לא קשור באמת לסעודה. זה לא משהו שאכלת בשביל לפתוח את הבני מעיים, שהשולחן ערוך אומר שהוא נפטר בברכת המזון, אז אין עליו ברכה האחרונה. את הפרי החדש למה אתה אוכל? בשביל ברכת שהחיינו שבקידוש. אז זה לא קשור לסעודה, זה קשור לקידוש. אז אם זה קשור לקידוש, אז אתה מברך בורא פרי, אחרי הקידוש מיד אתה מברך בורא פרי העץ, אוכל את הפרי חדש, אוכל כזית, מברך ברכה האחרונה, ואז פונה לסעודה, כי אין קשר בין הדברים. עכשיו, כמובן שהאישה שהיא אוכלת מהפרי חדש אחרי הקידוש, היא לא מברכת עליו עוד פעם שהחיינו, כי היא כבר פתרה אותו בברכת הנרות. אותו דבר הבעל שעשה קידוש וברך שהחיינו בקידוש, הוא לא מברך שהחיינו על הפרי חדש עוד הפעם. שאר בני הבית, אז ברמת העיקרון הם לא צריכים בכלל לאכול מהפרי חדש. למה הם לא צריכים לאכול? מכיוון שכל הפרי חדש הוא רק בשביל מי שברך שהחיינו. מי שלא ברך שהחיינו לא צריך לאכול מהפרי חדש.
אבל אם, וכמו שזה קורה בדרך כלל, כולם רוצים לאכול, אז הם יכולים אחרי הקידוש לאכול כזית, מברכים בורא פרי העץ, והשאלה אם הם צריכים לברך גם כן שהחיינו, כי לכאורה הם יצאו ידי חובת קידוש. אז אנחנו נשאל שאלה כזו, אתם כשקיבלתם את היין מבעל הבית, הוא עשה קידוש, יצאתם איתו ידי חובה, ברכתם על היין בורא פרי הגפן? אם ברכתם על היין בורא פרי הגפן, סימן שאתם לא מכוונים לצאת עם בעל הבית בכל הברכות שהוא מברך. אתם מכוונים לצאת איתו רק בברכת הקידוש. אבל בברכה על היין בורא פרי הגפן אתם מברכים לבד. אז כשזה מגיע לבורא פרי העץ, לשהחיינו, סליחה, על הפרי, למרות שהוא אמר שהחיינו בקידוש, אתם גם יכולים לברך בעצמכם. אבל אם זה בן אדם כזה שהוא נוהג, שהוא שומע קידוש ויוצא בורא פרי הגפן עם בעל הבית, הוא שומע מוציא לחם מן הארץ כשעושים את הלחם משנה ויוצא עם זה ידי חובה ולא מברך בעצמו, אז גם כאן אם הוא רוצה לאכול הוא יוצא בשהחיינו ממה שהוא שמע בשעת הקידוש. בכל מקרה למסקנה, גם אם בני הבית רוצים לאכול אז הם יכולים לאכול כזית ולברר ברכה אחרונה, ואחרי זה ניגשים לסעודה. עכשיו יש לנו במהלך הסעודה הלכה מעניינת בקשר ליעלה ויבוא. הרי בעיקרון יום טוב זה חובה לאכול פת. אם חובה לאכול פת, זה הגדרה בהלכה שביום בסעודה שחייבים לאכול פת, אם האדם שכח את האזכרה, שזה יעלה ויבוא ביום טוב, הוא צריך לחזור על הברכה, כן? אבל פה אומר לנו אדמו"ר הזקן, יש חילוק מעניין בין ליל ראש השנה ליום ראש השנה. אם ביום של ראש השנה אדם שכח להגיד יעלה ויבוא, הוא לא חוזר. למה הוא לא חוזר? כי יש דעה בראשונים שבראש השנה צריך לצום, ולפי אותה דעה אז בכלל אסור לאכול. אז אם ככה אין חובה לאכול לחם ביום הזה. אז ביום שאין חובה לאכול לחם, מי ששכח יעלה ויבוא לא חוזר, כמו למשל ראש חודש או חול המועד שאין חובה לאכול לחם, אז לא חוזרים בברכת המזון על היעלה ויבוא. אז גם ביום של ראש השנה מי ששכח יעלה ויבוא לא חוזר. אבל בליל ראש השנה, שזה לילה של חג, אסור לצום בו מן הדין, אז יש חובה לאכול לחם. אז בליל ראש השנה מי ששכח יעלה ויבוא, הוא כן חוזר על ברכת המזון. אז יוצא הבדל מעניין, ליל ראש השנה מי ששכח חוזר, ביום של ראש השנה מי ששכח לא חוזר על ברכת המזון. עכשיו אנחנו מגיעים לראש השנה בבוקר, ואנחנו הולכים לקיים מצווה מהתורה של תקיעת שופר, וגם ביום השני שזה דרבנן, אבל מה שתקנו חז"ל זה כאין דאורייתא, אז מתייחסים לזה כמו היום הראשון. אז לפי ההלכה, באופן עקרוני, כאשר באים לקיים מצווה מהתורה, אסור לאכול ולשתות לפני המצווה. אז באופן עקרוני הייתי אומר לבן אדם, אם אתה בן אדם בריא, שאתה מסוגל להתפלל למרות שלא אכלת ושתית בבוקר, אתה צריך להקפיד לא לאכול ולשתות עד אחרי תקיעת שופר. אבל בן אדם אומר, התפילות ארוכות, ובפרט אלה שהם לא מתחילים את התפילה בנץ, הם מתחילים 2-3 אחרי זה, אז התפילה נגמרת ב1-2. אז מה, איך אני אתפקד? אז יש פתרון, הפתרון הוא תאכל ותשתה לפני נץ החמה. ברגע שאתה אוכל ושותה לפני נץ החמה, זה זמן שבכל מקרה לא היית יכול לתקוע בו שופר, כי חז"ל גזרו לא לתקוע שופר עד נץ החמה, אז אתה יכול לאכול ולשתות באופן של לכתחילה. אם האדם איחר את נץ החמה, אז הוא צריך לבדוק את עצמו. אם הוא מרגיש שהוא בריא ומסוגל, אז שלא יאכל וישתה. אם הוא מרגיש שהוא חייב רק שתייה ויכול להסתפק בלי אוכל, שיסתפק בלי אוכל. אם הוא מרגיש שהוא צריך גם אוכל, שיאכל, רק מה שיעשה את זה בצנעה. למה שיעשה את זה בצנעה? כותבים האחרונים, כדי לא להחליש את המנהג הזה, שזה מנהג שהוא מבוסס על פי ההלכה, שלפני שמקיימים מצווה כל כך חשובה, צריכים לכתחילה להימנע מלאכול ולשתות. עכשיו, יש פה עוד נקודה שהיא קשורה לנו לא רק לראש השנה, אלא גם ל10 ימי תשובה שאחרי זה. השולחן ערוך אומר שב10 ימי תשובה יש אזכרות שמוסיפים הקהל הקדוש, המלך הקדוש, המלך המשפט, ועוד 4 תוספות מאוחרות יותר שהגיעו מזמן הגאונים. אז אומר השולחן ערוך, אם אדם סיים את הברכה הקהל הקדוש ולא תיקן את עצמו תוך 3 שניות, וכל שכן, אפילו שלא עברו 3 שניות, הוא התחיל את הברכה הבאה, הוא אמר מילה אחת מברכת אתה חונן, אוטומטית הוא צריך לחזור לראש התפילה. בנוגע למלך אוהב צדקה ומשפט, המלך המשפט, זה דין אחר.
עקרונית הוא צריך מיד לתקן. אם הוא נזכר, הוא אמר מלך אוהב צדקה ומשפט, תתקן מיד, המלך המשפט. אבל אם עברו 3 שניות והוא לא תיקן, אז פה אומרים לו תמשיך את התפילה, ואחרי זה תתפלל עוד הפעם בתורת נדבה. עכשיו באופן כללי מי שמתפלל בתורת נדבה צריך לחדש משהו, אבל פה היות וזה ספק שיש כאלה שאומרים שהוא צריך להתפלל, אז לכן אומרים אתה יכול לחזור ולהתפלל בתורת נדבה ואתה לא צריך להוסיף שום דבר נוסף, כן? אתה יכול להתפלל ככה, אפילו שלא הוספת שום דבר. בנוגע לשאר התוספות שיש לנו זוכרנו מחמוך והתוספות שבברכת מודים, היות וזה הוספות מהגאונים, אז הכלל הוא ככה: אם אדם נזכר לפני שהוא אמר ברוך אתה השם, הוא לא אמר את המילה השם, אז הוא יכול להגיד את זה באותו מקום ולסיים את הברכה. נגיד הוא אמר ברוך אתה השם, אז הוא אומר זוכרנו לחיים מלך חפץ בחיים וכותבים בספר החיים למענך אלוקים חיים, ברוך אתה השם מחיי המתים. זאת אומרת הוא אומר את זה באותו מקום, הוא לא צריך לחזור חזרה למקום של ההזכרה. אבל אם האדם סיים את הברכה הוא ממשיך הלאה. עכשיו פה יש מחלוקת באחרונים, יש אחרונים שאומרים אם אמרת ברוך אתה השם תגיד למדני חוקיך ותתקן. אדמו"ר הזקן לא לומד ככה, אדמו"ר הזקן אומר אם אמרת ברוך אתה השם תמשיך הלאה, אל תגיד למדני חוקיך. למה לא תגיד למדני חוקיך? מכיוון שזה מדובר על תקנת הגאונים, ובשביל תקנת הגאונים ברגע שפספסת אותה אני לא אומר לך שעכשיו אתה תתחיל להוסיף מילים בתפילה, אלא פשוט תמשיך הלאה ואתה לא צריך לחזור על זה בכלל.